איך מציירים בלשונית בית בתוכנת הצייר? זה מה שאני הולכת להסביר לכם בסרטון הזה. היו לי עוד סרטונים שהסברתי בהם איך לצייר דברים בתוכנת הצייר, והסברתי גם איך מוצאים את תוכנת הצייר במחשב. מי שרוצה לראות את שאר הסרטונים יכול להיכנס לאתר שלי, זה שם האתר וזה הלוגו. עכשיו אני אתחיל להסביר איך מציירים בלשונית בית בתוכנת הצייר. בגלל שאני בסרטון יש לי למעלה מספרים שזזים, אבל זה אין בתוכנת הצייר. אוקיי, לשונית בית זה בעצם הלשונית הזאת. רשום פה בית, לוחצים עליה, אני כבר בתוכה, ויש את כל הלחצנים האלה. אני אתחיל מלחצן הדבק בלוח, בקבוצת לוח. לחצן הדבק זה, בוא נגיד, יש לי פה צורה. עכשיו אני רוצה להעתיק אותה לאנשהו, אז אני אעשה בחר, שזה בתמונה. עכשיו אני בוחרת להעתיק את כל זה. עכשיו אני עושה עם הלחצן הימני בעכבר, העתק, ואחר אני עושה הדבק. עכשיו יש לי. עכשיו אני אעבור ללחצן גזור. לחצן גזור, אני בעצם הדבקתי את הצורה, אז אני לוחצת על גזור, היא נעלמת. עכשיו זה רק כשאני עומדת על צורה, אבל את הצורה שכבר ציירתי אני לא יכולה. העתק זה בעצם מה שהראיתי לכם שאם מסמנים את הצורה, עושים העתק, הדבק, יש אותה. אוקיי, עכשיו אני אעבור לתמונה. בחר הראיתי לכם מה זה. חתוך. חתוך זה שאני עושה בחר. אני עושה חתוך. והוא בעצם עשה לי רקע, את הרקע של המסגרת. יש לי את הריבוע והוא התאים את גודל הדף לגודל הריבוע. זה בעצם מה שנקרא חתוך. אני אגדיר. אוקיי, עכשיו שנה גודל ואני אסמן בבחר. שנה גודל, אני יכולה לבחור פה את גודל הצורה. יש לי פה 100, אני אמחוק, אני אעשה 200. עכשיו, זה הרוחב של הצורה, יש לי פה ציור שמסביר שזה הרוחב ורשום מופקית. אני עושה אישור, עכשיו הוא יהיה כזה. אני אעשה כמו שהיה לפני זה. האמת היא שהוא לא שמר את זה. אז עכשיו, אם שעשיתי 100, הוא עשה לי גדול מדי, ולפני זה היה לי 50. אז מה שאני עושה, זה עושה 50, והוא קטן לי כמו שהוא היה לי לפני זה. עכשיו יש לי סובב. סובב זה בעצם, אני בוחרת את התמונה, אני לוחצת סובב. עכשיו יש לי סובב ימינה. הוא סובב יותר ימינה. סובב שמאלה. סובב אנוכית יש. וסובב אופקית. אני אעשה את הדוגמה עם המשולש הזה. אוקיי. עכשיו אני אעבור לכלים. יש עיפרון מלא בצבע, שזה בעצם ציור דלי. האות הגדולה הזאת, A באנגלית, זה טקסט, אני יכולה לכתוב משהו. זכוכית מגדלת זה להגדיל משהו. לראות אותו יותר מקרוב. בורר צבעים, זה, אני אסביר, זה די מסובך, אסביר את זה במילים. ומח. אוקיי, אני אתחיל עם העיפרון. עיפרון אני מציירת כרגיל. אני יכולה לצייר עם העיפרון לב. רק שזה לא יצא לי כל כך מדויק, אז אפשר לקחת מצורות. אבל עם העיפרון אפשר לצייר כל מיני דברים. אוקיי, עכשיו אני אעבור למלא בצבע. אני אבחר צבע שלקחתי מערוך צבעים, שהוא שמר לי, ואני אלחץ.
ויש לי עכשיו את זה. עכשיו, ניסיתי לצבוע את הבפנים של מה שציירתי בעיפרון, של העיגול הזה, לא הצלחתי, אז הוא נתן לי רק בצורה שלקחתי מהצורות למלא. אוקיי, אחרי שעשיתי את המלא בצבע, אני לוחצת על הטקסט. עכשיו אני ארשום אלופים במחשבים. רק שהוא קלעתי את הכתב בצבע ורוד, אז אני צריכה לעשות את הכתב בצבע שחור. ואני אגדיל את הכתב. אוקיי. עכשיו, הוא רשם לי בגלל שהרדתי את השורה. הכתב יותר גדול, אין לו מספיק מקום. אני גם הרדתי שורה עד מה שאני אעשה את המרחיבה. עכשיו, יש לי את המשפט שאני רוצה. עכשיו אני אעבור לזכוכית מגדלת, אבל בגלל שאני בטקסט אני צריכה ללחוץ שוב על בית. ואני באמת. אני יורדת מהטקסט, זה נעלם. אוקיי, עכשיו אני אסביר על הזכוכית מגדלת. כמו שאמרתי, אני רוצה להגדיל את הלב שציירתי עם העיפרון. עכשיו הוא גדל. אם אני רוצה להחזיר את זה בחזרה, יש לי פה מקטן תצוגה, אגדל תצוגה, אני רוצה אקטן תצוגה. אני יכולה גם להזיז את זה בעצמי. ועכשיו הוא חזר לעצמו. עכשיו יש לי בורר צבעים, שזה בעצם, אני רוצה לצייר עכשיו משהו בצבע צהוב, חץ, שפונה ימין. אז אני מצייר אותו. עכשיו אני לוחצת על בורר צבעים. אני לוחצת על הרקע הוורוד, ועכשיו הדבר הבא שאני אצור יהיה בצבע ורוד, למרות שהייתי על צהוב. זה בורר צבעים. עכשיו שאני אלך למחק, ומחק הוא בעצם מוחק. עכשיו אם אני רוצה שהמחק שלי ימחוק בצבע צהוב ולא בצבע לבן, מה שאני עושה זה ילך לצבעים, צבע 2, צבע צהוב, ועכשיו שאני מוחקת הוא מוחק לי בצבע צהוב, אבל צבע 1 זה צבע של ציור. אז עכשיו שאני אמחוק, הוא נזכר שבצבע 2 יש צהוב וזה עדיין. אבל אני אעשה עיפרון, צבע 1, הוא מצייר לי בבוא. אוקיי, אם אני רוצה לצייר ואני שוכחת לעבור מצבע 2 לצבע 1, אז אני אתן דוגמה. עיפרון, אני על צבע 2, אז הוא יצייר לי בצבע של צבע 1. אבל אם אני רוצה לשנות צבע של צבע 1 ואני לא שמה לב שאני על צבע 2, אני לוחץ כתום, הוא עדיין יצייר לי ורוד כי זה צבע המח. אוקיי, אז היינו במחק. עכשיו אני אסביר לכם על המברשות. יש כל מיני סוגי של מברשות. יש את המברשת הזאת, שזאת המברשת שהיא טכנית רגילה. אני אצייר באדום. לא רואים את זה על הוורוד אז. סגול. רואים את זה. אני בצבע 2, כמו שאמרתי. אדום, רואים. אוקיי, עכשיו יש הבדל במברשות. למשל, פה יש מברשת שהיא צובעת כמו ספרי. יש מברשת טובה. ואני יכולה עכשיו פה בגודל לבחור מה יהיה העובי של המברשת. למשל אני בוחרת את העובי הזה, לעומת העובי הזה. אוקיי, עכשיו אני אסביר על הצורות. אוקיי, בצורות יש לי צורות. אני אקח את הצורה משולש ואצור אותה. לכך שאני לוחצת עם העכבר לשמאלי ומושכת. עכשיו יש לי משולש. אני יכולה לעשות את זה עם כל צורה אפשרית. עכשיו יש לי מיתר ומילוי.
מיתר זה בעצם הבפנים של הצורה, אבל בשביל להזכיר את זה אני כבר אעשה דף חדש. ואני לא אשמור. חדש, אל תשמור. אני יכול לשמור את ההוא, זה אני אסביר בקובץ. אבל כרגע אני אסבירה את זה. אוקיי, אני בעצם אקח ריבוע של הקצוות של המוגלים. ואני לוחצת על מיתר. זה עובד רק על צורות. אני אעשה ללא מיתר, זה נראה כך. צבע מלא זה ככה. עיפרון צבעוני זה בצבע. עץ סימון זה יותר בעיר. צבע שמן יש. עיפרון טבעי, צבע מים. אני אעשה את זה צבע מים. עכשיו, מילוי זה בעצם מה שאני ממלא אותו. את הצורה שעשיתי עם המיתר. אז אני בעצם אעשה מילוי. עכשיו אני צריכה לעמוד על צורות. עכשיו זה יעבוד לי. מילוי, צבע מלא. עכשיו נמצא צורה. אני אעשה את זה צבע אחר. יש את הצורה, צבע מים. עכשיו אני אעשה את הצבע מים בצבע. עכשיו, אבל לא רואים את הצבע מים, אז אני אעשה ללא מיתר. עכשיו אני עושה מילוי. וממלא. עכשיו זה עבד. אבל זה משהו מסובך. אוקיי. הסברתי מה זה גודל. הסברתי מה זה צבע 1, צבע 2. אלה הצבעים, ופה למטה יש שורה של צבעים שיצרתי מפה. פה זה סוג של עיצוב צבעים. אני בוחרת את הצבע בורדו, זה בערך בורדו. עכשיו אני יכולה לרדת פה. יש פה מלא גוונים. אני אבחור את הגוון הזה. אוקיי, אז זה כל לשונית בית. אני אסביר גם על לשונית קובץ תצוגה בטקסט, שרק כשלוחצים על טקסט היא מופיעה. וזהו.